חברים, משפחה. אני יודעת שזה אתם. רגע, יש מישהו אחר? גבירותיי ורבותיי, אני מציגה בפניכם את השקעה הבאה שלכם. סרט אנימציה. מה? כמו בפיקסאר? לא, זה לא כמו של פיקסאר. זה סרט עלילתי קצר על גיבורה שיוצאת למסע על מנת להציל את האנושות מהכחדה מוחלטת. ותהיה לה חיית מחמד חמודה שעוקבת אחריה לאורך הסרט? זו נסיכת דיסני. אין לה חיה חמודה. בספינה בלב ים, שארית האנושות מחכה לסימן כבר מאות שנים, אך היונה מסרבת להגיע. אף אחד לא רוצה סרט אנימציה בלי חיה חמודה. היא ניצבת בפני מכשולים לא צפויים, שחיתות שלטונית, הבדלי מעמדות. האם בכלל יאמין לאישה צעירה ממעמד הפועלים כאשר היא טוענת אני לא משלמת כסף אם אין שם חיה. ויש לה חיה חמודה. ייי! ועכשיו ברצינות. אני ללי, ואני עובדת על סרט הגמר שלי. בשורה הוא סרט שאפתני ומגניב בטירוף, שלוקח את תיבת נוח והופך אותו לעולם סטימפאנק עצום. סופר אקטואלי ופוליטי, בלי להתנצל, שעם העזרה שלכם יהיה סוחף, עוצר נשימה ויעשה סבב פסטיבלים בישראל ומסביב לעולם. הסרט כבר עבר את רוב שלבי ההפקה המוקדמת, אבל בשביל לצלול לעומקו אני צריכה עוד אנשים. סאונד, דיבוב איכותי, אנימטורים נוספים, מוזיקאים, אלו דברים שעולים כסף. ובעזרת התמיכה שלכם, אתם יכולים לקרות. אני מזמינה אתכם להיות חלק מיצירת אנימציה ארץ ישראלית, יהודית, פוליטית, פנטסטית. בשורה. תודה לכם. אני ללי.